טוב, היי חברים, כאן אומר סרטון חדש. אני נלמד איך לעשות פרנץ' במילה קלה, וקודם כל ככה זה יצא בנייה מושלמת נדירה, וגם ממליץ עכשיו על המוצר שעשיתי איתו את הבנייה חזקה. זה מוצר משיין, זה שהוא נקרא ככה, אין לי מושג כי זה משיין, זה ממש טוב, זה עלה לי 7 שקלים, אבל זה מאוד קטן, אבל יש בזה מספיק חומר לעשות את זה 10 פעמים בכל יד. והנה עכשיו בוא נבחר, עכשיו נעשה צבע הלבן, את הלבן, ואז נעשה פרנץ'. לא, זה את הצבע הזה, ואז נעשה פרנץ' קדימה. זה של ביוטי קייר, דרך אגב, הנה הלוגו. טוב, ניקח צבע. הבנייה יצאה לי נדירה, וגם שאהבתי את זה עם מכונת שיעור של ביוטי קייר, אז שזה הייתה ביוטי קיירית. הנה. זה הרי לכם איך עושים פרנץ' לבנות שרק רוצות ללמוד. הנה. עכשיו אני ככה עושה תיקונים. תודה. ככה זה יצא, עכשיו נשים במנורה. טוב חברים, זה יתייבש, הנה. ועכשיו ניקח מכחול ונתחיל לצייר את הפרנץ' ואני אמזוג לי טיפה לקבוצה ואראה לכם. ורק אומרת שאת איך קוראים לזה? את הציפורן, בניתי אותה עם ציפורן שסתם קניתי. פשוט יכולים לעשות עם ציפורן להדבקה, ואז יעבור לכם. הנה. דקה אני לוקחת. ואני עכשיו אתחיל לצייר. קודם כל אני אשרטט לי פס. ככה. אחרי זה אני אעשה פס גם בצד השני. אני אנסה שזה יהיה אותו אורך. יכוון. אם זה יצא לכם ככה, תנסו להגדיל את הפס. ניקח פה את חומר. ננסה להגדיל. עכשיו בואו נצבע את זה ונראה איך זה יהיה בסוף. ביי. וזהו חברים, ככה זה יצא לי סבבה, רק שפה מילאתי טיפה עקום, וזהו. אם אתם רוצים לראות סרטונים כאלה, תגיבו לי למטה בתגובות, ואני אשאיר את זה. וזהו, ביי יוש, ועשה עוד.